שלום, אני איציק זרגרי, בן 51, תושב מעון, נשוי לחווה, אב ל5 ילדים מקסימים ונכד אחד חמוד במיוחד. בעזרת השם מתמודד על ראשות מועצת הר חברון בבחירות הקרובות. את העשייה הציבורית שלי התחלתי בשנת 85, שלמדתי במכון מאיר. אברך, הגיע אלינו חנן פורט, גייס 7 משפחות ועלינו לקרקע ביישוב שנקרא הדר ביתר. על איזה גבעה בין מבוא ביתר לגוש עציון, עם 7 קרבנים נוזלים, גנרטור ומכל מים. ככה עלינו לקרקע. היום בעיר ביתר גרים כ-50,000 תושבים יהודים. כדי לבסס את הר חברון כחבל ארץ מרכזי ופורח, אנחנו חייבים להגדיל את מספר התושבים בקצב צמיחה שמתאים לקהילות הקיימות. זה אפשרי וזה הכרחי. בשנת 92 עברנו מהדר ביתר 3 משפחות למצפה רמון והתחלנו להקים שם את הקריה החינוכית האקולוגית. הייתי מנכ"ל שלה עד לפני 5 שנים. הקריה החינוכית הזאת הביאה למצפה רמון כ-200 משפחות שעוסקות בכל תחומי החיים במצפה רמון. אחת המשימות החשובות שזכיתי לבצע במצפה רמון היה עידוד יזמות ועסקים. הבסיס להצלחה הוא שיתופי פעולה ואיגומי משאבים. יחד ניצור בהר חברון פעילות קבועה של מפעלים, עסקים קטנים ויזמויות, שיהנו מיחס אישי וחם של המועצה ויביאו ליצירת משאבים כלכליים ותעסוקתיים. ב5 שנים האחרונות אני עוזר של שר השיכון אורי אריאל בענייני דרום. התפקיד מאוד מאוד מורכב מעבודה עם משרדי ממשלה שונים, ככה שיצאתי קשרים עם כמעט כל משרדי ממשלה רלוונטיים. למדתי גם כאן, הבסיס לכל הצלחה בשטח הוא שיתופי פעולה. שיתוף פעולה עם המועצות השכנות שלנו יביא לגידול בתעסוקה, בתיירות, בשיפור פני האזור ובשמירה על אדמות הלאום. במועצות שסביבנו קיים צמא אמיתי לדברים שהר חברון מציע. נופים, אנשים ומורשת. אני מחובר לשטח, יודעת כמה הכרחיים הקשר והשותפות בין המועצה ליישוב ולתושב. בסופו של דבר, אנחנו כאן בשבילכם. אני קורא לכם להצטרף אליי ולעשות פה טוב ביחד.